אני זוכר לפני שנים, הלכות בתאילנד נזרקים, איך זרמנו בשקיעות והרמנו לזריחות, על ענבל שנעלמה ועל מכתב שלא כתבה, לשטוף את המחשבות, להפריח עננים. איך אמרת לעולם לא תהיה שם, לעולם לא תיפול. איך פתאום היא באה והצילה אותך, אז יאללה בוא תשבור את הכוס. אח שלי מתחתן, יש על החוף חתונה, זר של כוכבים יניחו על הראש שלה. אז שאלתי אותה שאלה, תהי לידי לעולם אהובה, ולוחש לה בשקט זהיר, שימי ידך בליבי. איך תמיד ברגעי המתנה מופיעה נקייה, לבנה ויפה, השבת בחלון עוד מעט. אין עוד כמוכן אחת, האחת שלי, שתי עיניים מבקשות שתהיי איתי, הידיים רוצות עוד חיבוק אחד, להרגיש קצת את מביאה אותי, להיות חזק, האחת שלי, אין מילים לתאר, רעידת גופי, זה מאושר לאושר כמו פרחים בתוך מים, את מחזירה אותי לאהוב לאט. מחסומים לליבי לא יהיו כשאדע כשאת פה, כל פחדיי ישתתקו ומרגיש את האור הנחשק, נכנס בריקוד עיניים. איך תמיד ברגעי המתנה מופיעה נקייה, היא לבנה ויפה, השבת בחלון עוד מעט. אין עוד כמוכן אחת, האחת שלי, שתי עיניים מבקשות שתהיי איתי, הידיים רוצות עוד חיבוק אחד, להרגיש קצת את מביאה אותי, להיות חזק, האחת שלי, אין מילים לתאר, רעידות גופי, זה מאושר לאושר כמו פרחים בתוך מים, את מחזירה אותי לאהוב לאט. מחסומים לליבי לא יהיו כשאדע כשאת פה, כל פחדיי ישתתקו ומרגיש את האור הנחשק, נכנס בריקוד עיניים. איך תמיד ברגעי המתנה מופיעה נקייה, היא לבנה ויפה, השבת בחלון עוד מעט. אין עוד כמוכן אחת, האחת שלי, שתי עיניים מבקשות שתהיי איתי, הידיים רוצות עוד חיבוק אחד, להרגיש קצת את מביאה אותי, להיות חזק, האחת שלי, אין מילים לתאר, רעידות גופי, זה מאושר לאושר כמו פרחים בתוך מים, את מחזירה אותי לאהוב לאט.
טוב ומזל טוב! סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב, סימן טוב ומזל טוב, מזל טוב וסימן טוב יהיה לנו, יהיה לנו, יהיה לנו, ולכל ישראל, יהיה לנו, יהיה לנו, ולכל ישראל, דוד מלך ישראל, חי וקיים, דוד מלך ישראל, חי וקיים. אז בסימן טוב ומזל טוב, אני מתרגש לפתוח בטקס החופה והקידושין של אלעד והגר המדהימים. תנו להם מחיאות כפיים לפני הכל. אתה רואה אבא, אתה פחדת שהקהל עייף, לא? תראה איזה קהל מוכן פה לרקוד עד אור הבוקר. אלעד והגר היקרים, אתם עומדים פה עכשיו מתחת לחופה, התרגשות עצומה. באמת הייתי צריך לשבת קצת עם אלעד מקודם, ככה להרגיע, ברוך השם. אין דבר מרגש מלהתחתן, ובפרט בראש חודש. חבר'ה, חודש טוב לכולם, נברך אתכם. ובאמת, חתונה זה כמו ראש חודש, אתם יודעים למה? הראש חודש אנחנו חוגגים אותו כשהלבנה מנצנצת לראשונה, נכון? וכל החודש כבר גלום בנצנוץ הראשוני הזה, וגם אתם, כל החיים שלכם המשותפים, כבר נמצאים פה גלומים בחופה הזאת, ובעזרת השם נאחל לכם שהבית שלכם יהיה בית מלא באהבה, מלא בשמחה, מלא בכבוד הדדי, מלא בהצלחה, שתמיד תהיו חברים הכי טובים. איזה כיף לראות אתכם ככה ביחד, מקסימים. זוג כזה מבריק וחכם שכמוכם. עורך דין והחוקרת שלנו ממכון ויצמן, יש פה מישהו ממכון ויצמן? הנה, כל החכמים להתפקד. אוקיי. אנחנו עכשיו נתחיל בטקס, ובעזרת השם נזכיר את ירושלים כמה פעמים בחופה הזאת, ובאמת הזוגיות שלכם הייתה עם הרבה נסיעות לירושלים, אלעד? וגם הצעת הנישואין שם, ובכלל? ביקב בדרך, כן, אבל אחר כך. זהו, נו. אז בואו נעלה את ירושלים על ראש שמחתנו, קדימה. מוכנים? יאללה, כפיים אחרונה, ונעשה את הטקס. זה השלוק שישנה את חייכם. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על האריות, ואסר לנו את הארוסות, והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. יכולה גם לטעום אם את רוצה. ושתיתם ואתם מאורסים רשמית, מזל טוב! ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברחם את עמוני, שקע ימלא תאוות ליבו, מגן וצינה יהיה סביבו, ויער אותו וישר נתיבו, לגמור ולשמור דרכי עמוני. יפה מאוד, זוג יקר, עברתם את השלב הראשון בהצלחה. עכשיו נגיע לשלב השני, השלב המרגש. ותראו, קהל יקר, שנייה רגע, אני פה בא. יש לנו פה עכשיו, אלעד יקדש את הגר בטבעת, ויש לנו פה הפתעה מיוחדת. כשאני פותח, אל תשכחו להגיד וואו. 3, 4. וואו. תראו מה זה. תמיד שואלים אם הטבעת שווה פרוטה, אפילו הקופסה שווה יותר מפרוטה. איזה קופסה, איזה קופסה. שתמיד תשקיע באשתך כל החיים, אלעד, כל הכבוד. איזה פרוז'קטור. תראו, הילדים בטח רוצים את הקופסה אחר כך. איזה טבעת אתה נותן לכלה? את זו. כן, רגע.
ונקרא לשחר שהוא העד השני, יחד איתי. נסגור את זה, שלא ייגמר ה... חבל. שחר, הנה רגע, תנו לו לעבור בבקשה. בוא, אני אעזור לך. פה, הנה. או, כפיים לשחר. טוב, נו. האמת היא שבאמת תפקיד חשוב יש לך. אני ואתה עדים, מה אתה אומר על הטבעת? היא שווה פרוטה? יותר מפרוטה, בטח. אני גם חושב. נאחל לכל הרווקים והרווקות בקהל לראות כזאת טבעת השנה בעזרת השם. בבקשה, ילד היקר. רק רגע. הטבעת הזאת שלך? בוודאי. קנית אותה בכספך? כן. כמה אתה רוצה להתחתן עם הגר מ-1 עד מיליון? 2 מיליון. וואו. אנחנו צריכים עורך דין שיגבה את החריגה הזאת. מצוין. לא, הוא למד את הכלל הכי חשוב, שכשקונים תכשיטים לאישה יוצאים מהמסגרת, זה מצוין. והכלה יקרה, תצביעי בבקשה לאדם היחידי בעולם שאת רוצה להתחתן איתו. זה אתה, הנה. ותשאירי ככה. עכשיו, אתה אומר את המשפט ומכניס את הטבעת, לא צריך עד הסוף. ואנחנו מסתכלים על האצבע של הכלה, כן? הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת! או, איי, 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 איי. או, איי, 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 איי. איי, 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 איי. איי, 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 נהדר. בוא, אתה יכול לחזור. חכו, תשמרו כוחות. אתם הורים לרקוד היום עד... יפה מאוד. הכלה הרימה את האצבע להראות שהיא התקדשה ברצון, וגם ללמד את החתן מה הוא עושה כל פעם שהוא רוצה לדבר בבית, כן? סתם, בדיחה. עכשיו את יכולה באיזה אצבע שנוח לך לשים, ויש לנו פה את גלימת המלך, את הטלית. בוא תברך ברכת שהחיינו וקיימנו יחד איתי. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. יפה לך. פשוט שמענו שקצת קר לך, אז שמנו לך עוד שכבה. אלוף. חיות כפיים ליפים בלבן שלנו. נהדרים. ועכשיו השלב הכי חשוב זה הכתובה. זה הכתובה. בכתובה אתה מתחייב לאהוב, להוקיר, לכבד ולתת לאשתך עוד רגע הרגשה של מספר אחת בעולם. אני בטוח הגר שעד היום הוא עשה את זה, נכון? מהיום הוא גם מחויב, מהיום זה גם כתוב. אתה יודע מה ההבדל בין חתימה ולא חתימה. בסימן טוב ובמזל טוב. בסדר? בוא נתרכז עכשיו, זה הרגע שהם הופכים להיות נשואים, זה מרגש. בסימן טוב ובמזל טוב, בשישי בשבת, יום 30 לחודש ניסן שהוא ראש חודש אייר, שנת 5786 לבריאת העולם, למניין שאנו מונים כאן בראשון לציון. ענן סעדך אמר החתן אלעד בן אברהם למשפחת זר, אמר לה לכלה הגר בת גיא לבית שוקר, הביא לי לינטו כדת משה וישראל, ואנה במימרו ובסייתא דשמיא, אפלח ואוקיר ואזון ואפרנס ואכלכל ואסובר ואחסה. הרבה מטלות יש לך בבית הזה, ברוך השם. יתאכי כהלכות גוברין יהודין. וכנינא מיד החתן הנזכר קניין גמור ושלם בינה כשר למקנא בי. מעכשיו כראוי וכתקנת חכמים זכרם לברכה על כל הנזכר למעלה. וגם נשבע בשבועה חמורה בתקיעת כף. תלווה לי רגע את היד שלך. אתה יכול להחזיר לבעלים. על דעת המקום ברוך הוא ועל דעת כל הנשבעים באמת לאשר ולקבל עליו את כל הכתוב עליו בשטר כתוב דדה בלתי שום שינוי ותחבולה כלל ועיקר, והכל שריר ובריר ואמת ויצוב ונכון והקיים. נאום דותן בן גיל קוראתי עד, נאום שחר בן צחי סלח יוסף עד. גם אני החתן מודה על כל הנ"ל ובאתי על החתום. אלעד בן אברהם זר החתן. עכשיו החתן היקר, קח את הכתובה, אתה אומר להגר איזה משפט, ומהרגע שהגר את לוקחת את הכתובה, אתם הופכים להיות נשואים. הרי לך כתובתך. הופה. אתה לוחש עוד משהו שלא ידענו. רגע, את רוצה לקחת את הכתובה? אז הופה, היא לקחה! מזל טוב! תחזיקו ביחד, זו תמונה יפה. יפה מאוד. נהדרים. פעם הבאה שתראו את הכתובה הזאת פתוחה, זה שהילדים שלכם יבואו לפתוח תיק נישואין בעזרת השם, ונשמור את
את הכתובה, שיהיה לכם רק חיים מאושרים, ויש לי בשורה טובה. אתם רוצים לשמוע בשורות טובות? זה כיף, לא? אתם נשואים, מזל טוב! אפשר. רגע, חתן מאוהב, לא ראיתי דבר כזה. בסדר, לא, בסדר, תישאר ככה כל החיים, אני מאחל לכם. אני רוצה רגע בהזדמנות הזאת להרים למילואימניקית שלנו, שמצילה אותנו פה בהרבה מקרים. כן, מגיע לה, אנחנו... יפה לך, בסדר? מה נפל? עכשיו נעשה 7 ברכות. ציפורים מיוחדות. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל ברא לכבודו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר האדם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו, והתקין לו ממנו בניין עד יד. ברוך אתה אדוני יוצר האדם. סוס תסיס ותגל עקרה, בקיבוץ בניה לתוכה במהרה בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. היינו צריכים מישהו אחד שיגיד אמן, יפה. שמחת שמח רעים אהובים, כשמחך יציך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה. הברכה האחרונה, נברך אתכם שתמיד תהיו חברים טובים כל החיים, חברים הכי טובים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר ברא ששון ושמחה, חתן וכלה, גיל רינה דיצה וחדווה, אהבה ואחווה, שלום ורעות. מהרה אדוני אלינו יישמע בהרי יהודה ובחוצות ירושלים, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצלות חתנים מחופתם ונערים ממשתה נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח החתן עם הכלה. הוא מצליח. קח לגימה טובה ותשקה את אשתך הטריה. זה היה שלוק חזק. איפה? הנה, עכשיו החברים, אנחנו צריכים אתכם. תעודדו את החתן קצת, תעשו לו איזה עולה כזה. החתן שובר את הכוס, זכר לחורבן ירושלים, אבל בעצם הנישואין שלכם זה הבניין של המקדש, ובעזרת השם אתם בונים עכשיו עוד לבנה בבית המקדש, ושנזכה לראות במהרה בימינו בגאולה, ושנזכה כבר שלא יהיו מלחמות, ושנוכל רק לשמוח ולהתקהל וכמה שיותר. מחיאות כפיים לכל הקהל האמיץ שבא לפה בכזאת תקופה. לא ידענו עד הרגע האחרון, אה? זהו, אתה מוכן? למשוך עוד קצת מה? אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. מזל טוב! הזמן להביא ילדים!
saw you standing there. I didn't know I'd care. There was something special in the air. Dreams are my reality, the only kind of real fantasy. Illusions are a common thing. I try to live in dreams. It seems as if it's meant to be. Dreams are my reality, a different kind of reality. I dream of loving in the night, and loving seems alright, although it's only fantasy. חברים, משפחה, מוזמנים להצטרף אליהם זוגות זוגות, בבקשה. If you do exist, honey, don't resist. Show me a new way of loving. Tell me that it's true. Show me what to do. I feel something special about you. Dreams are my reality, the only kind of reality. Maybe my foolishness is past, and maybe now at last I'll see how the real thing can be. Dreams are my reality, a wondrous world where I like
party. We say מחשבות, אני לא שומע דיבורים טובים, נו מחשבות טובות ודיבורים טובים מחשבות טובות מחשבות טובות, דיבורים טובים, מחשבות טובות, דיבורים טובים, הייתי כדאי, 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 אוי, הייתי כדאי, די, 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 אוי, הייתי כדאי, די, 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 אוי, הייתי כדאי, די, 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 הייתי כדאי, מחשבות טובות, מחשבות טובות, דיבורים טובים, מחשבות טובות, דיבורים טובים,
τι μου γυρίζεις. Να φύγεις είναι εύκολο νομίζεις. Το στραβό το δρόμο πήρες πάλι. Πουθενά να ξέρεις δεν θα βγάλει. Γι' αυτό στάσου, λίγο στάσου. Γύρνα πίσω και μην κοιτάς μπροστά σου. Στάσου, λίγο στάσου. Θέλω κάτι να σου πω κι ύστερα γεια σου. Όπα, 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 όπα. Σ' αγαπώ κι ας μη σου το είπα. Όπα, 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 όπα. Κι ας μην είμαστε όπως πρώτα. Όπα, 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 όπα. Σ' αγαπώ κι ας μη σου το είπα. Όπα, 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 όπα. Κι ας μην είμαστε όπως το είπα. Όπα, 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 όπα. Όπα, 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 όπα. Όπα, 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 όπα. Όπα, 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 όπα. Κι ας μην είμαστε όπως πρώτα.
נגן צריך, יאללה, נגן, נגן, נגן. שלמה עם הרגש אבל הלב שלך נשבר את כבר לא מחייכת את החיוך המוכר את כבר לא מתרגשת מהשירים שנשאר והחיים שלנו סרט אז מה עוד יש לך לומר אני עובד פה קשה שיהיה גדול מפואר ואת כזאת מפוארת ועם תכונות של מלאך אני יורד למחתרת כדי להיות רק שלך רק שלך גם פה ושם את בשקט את יודעת רק אני מכיר אותך את כל הצלקות בגוף שמתי פלסטרים על הסריטות שלך שמתי עוד שומרים על הפחדים שלך אני סוף לחרדות שלך אבל את כזאת משוגעת מנצחת לי את כל האגו לא יכול להפחיד אותך בכל הטירוף אני מוריד ממני להכיל אותך כבר תקופה שאני לא מציל אותך שומר שבת בשביל עוד זמן איתך ואת הולכת חוזרת אבל העצר נשאר את שלמה עם הרגש אבל הלב שלך נשבר את כבר לא מחייכת את החיוך המוכר את כבר לא מתרגשת מהשירים שנשאר והחיים שלנו סרט אז מה עוד יש לך לומר אני עובד פה קשה שיהיה גדול מפואר ואת כזאת מפוארת ועם תכונות של מלאך אני יורד למחתרת כדי להיות רק שלך רק שלך לא משנה מה יהיה פה לא משנה מה יהיה פה רק שלך רק שלך לא משנה מה יהיה פה לא משנה מה יהיה פה אני רק שלך רק שלך Chiquita, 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 chica. Chiquita, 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 chica.
quieres divertir con el blanco y con primor, solo tienes que vivir un verano en Nueva York. Si te quieres divertir con el blanco y con primor, solo tienes que vivir un verano en Nueva York. Prendiendo discos como cuadro Frida Kahlo. El perico es blanco, sí, sí, el chusi rosita. No te confundas, no, mejor evita. Ey, un shot de cañita en casa de Toñita. Perro se siente cerquita, sí, sí, sí. El campeonato no tiene loquita. Un verano en Nueva York. Con el termo y campeón. Solo tienes que vivir un verano en Nueva York. Un ratito nada más. Ay, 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 ay. לא תוכל אדם לדעת ולא לחזות ואל תבקש ללמוד את סוד המסדות כל מה שנותר לך הוא רק לצפות שבעתיד הלוואי ותתגשם התקוות
חברים, משפחה, אנחנו יוצאים הפסקת אוכל שלנו בתיאבון, אנחנו נחזור עוד מעט. אז שאלתי אותה שאלה, תהי לידי לעולם אהובה, ולוחש לה בשקט זהיר, שימי ידך בליבי, איך תמיד ברגעי המתנה מופיעה נקייה, לבנה ויפה, השבת בחלון עוד מעט. אין עוד כמוכן אחת, האחת שלי, שתי עיניים מבקשות שתהיי איתי, הידיים רוצות עוד חיבוק אחד, להרגיש קצת, את מביאה אותי להיות חזק, האחת שלי, אין מילים לתאר, ראית את גופי, זה מאושר לאושר כמו פרחים בתוך מים, את מחזירה אותי לאהוב לאט. מחסומים לליבי לא יהיו כשאדע כשאת פה, כל פחדיי ישתתקו ומרגיש את האור הנחשק, נכנס בריקוד עיניה, איך תמיד ברגעי המתנה מופיעה נקייה, לבנה ויפה, השבת בחלון עוד מעט. אין עוד כמוכן אחת, האחת שלי, שתי עיניים מבקשות שתהיי איתי, הידיים רוצות עוד חיבוק אחד, להרגיש קצת, את מביאה אותי להיות חזק, האחת שלי, אין מילים לתאר, ראית את גופי, זה מאושר לאושר כמו פרחים בתוך מים, את מחזירה אותי לאהוב לאט. האחת שלי, שתי עיניים מבקשות שתהיי איתי, הידיים רוצות עוד חיבוק אחד, להרגיש קצת, את מביאה אותי להיות חזק, האחת שלי, אין מילים לתאר, רעידות גופי, זה מאושר לאושר כמו פרחים בתוך מים, את מחזירה אותי לאהוב לאט. חתונה, נקשור קצת פחיות לאוטו וניסע, לא אכפת לנו לאן. אחרי החתונה יהיה מה שיהיה עלינו, בסוף נספר אהבה. בא לי סוף שבוע איתך רק אני ואת, מדורה וכוכבים איך שתצא שבת, ניסע אנחנו שניים ואולי נחזור שלושה. בואי יאללה בואי, איפה היית כל השנים?